יוזף שוץ, אחד הנאצים האחרונים שעדיין בחיים, נכנס היום לבית המשפט בברנדנבורג, בפנים מחוסות. היום הוא בן 100 ונראה חלש, אך בין 1942 ל-1945 היה שומר במחנה הריכוז זקסנהאוזן מחוץ לברלין, והוא מואשם בסיוע לרצח של יותר מ-3,500 בני אדם. הגיע להעיד כל הדרך מישראל, שורד השואה אמיל פרקש. חשוב היה לי באופן אישי שאנשים יתעוררו וידעו על ההשמדת יהודים. הקרמטורים לא הספיק לשרוד כמויות כאלה גדולות שבאו מכל ארצות אירופה. יום ולילה במשך 3 שנים. נכדתו רותם הגיעה איתו ומלווה אותו כאן בגרמניה. אני מאמינה שזה איזושהי סגירת מעגל. סבא שלי באמת הוא בן אדם מאוד מאוד חזק, הוא עבר הרבה דברים בחיים, ומעטים הדברים שמרגשים אותו, אם בכלל. צייד הנאצים שדאג להביא את אמי לגרמניה מודה שתהליך מיצוי הדין עם הפושעים מסובך. I'm very glad that Emil Farkas was in a position to be able to convey at least some of the horrors of Sachsenhausen. And help people understand why these trials are still important. לפי חוות הדעת של רופאי בית המשפט, שוץ רק חצי כשיר לעמוד לדין, ולכן הדיונים לא יערכו יותר משעתיים וחצי. בעבור השורדים הקשישים שהגיעו מדובר בצדק, גם אם זהו צדק שמגיע מאוחר מדי. It's very difficult to speak. I don't can't really speak now. I'm very touched. So, speak. How long have you been waiting for this moment? 8 years. העמדה לדין של פושעי מלחמה נאצים שעבדו בדרג נמוך אפשרית בגרמניה מאז התקדים במשפטו של איוון דמיאניוק, השומר מסוביבור, ב-2011. אז קבעו כאן כי גם עובד זוטר במכונת ההשמדה היה צריך לפעול נגד הפשעים. Es gibt keine kleinen Fische, es gibt nur das Gesamtkunstwerk der Vernichtung von Menschen. המשפט נגד השומר מזקסנהאוזן הוא אחד מכמה משפטים שמתקיימים בימים אלה בגרמניה נגד פושעי מלחמה נאצים. בספטמבר למשל נפתח כאן משפטה של המזכירה משטוטהוף בת 96, שמואשמת בסיוע לרצח של יותר מ-11,000 בני אדם. Weil letztendlich die Haupttäter sich in jedem Fall darauf verlassen konnten, dass dort vor Ort die Befehle ausgeführt werden. רוב הפושעים הנאצים שנשפטו טוענים כי הם לא ידעו דבר או רק מילאו פקודות. No, none of them have any regret. And that is really something that is quite amazing. You might assume that these people might have done some thinking and perhaps reached the conclusion that they really made a mistake. But unfortunately, that's not the case. רבים מהקשישים הנאצים שעמדו לפני משפט בשנים האחרונות מתו עוד לפני פסק הדין. העניין הוא לא ממש להכניס אותם לכלא, העניין הוא שהעולם ישמע שוב על זוועות השואה. אנטוניה ימין, ברלין.